יש שאלה שנשאלת, האם נשים, היות ואנחנו יודעים שנשים הן חייבות בהדלקת נרות חנוכה, למרות שזה מצוות עשה שהזמן גרמה, האם בד בבד, בגלל שהן חייבות בהדלקת נרות חנוכה, האם הן יהיו חייבות גם באמירת הלל? אנחנו אומרים הלל בחנוכה, בכל בוקר של חנוכה. תשובה, יש כלל, כל מצוות עשה שהזמן גרמה, נשים פטורות ממנה. מה זה מצוות עשה שהזמן גרמה? כל מצווה שיש בה קום ועשה, שצריך פשוט לקום ולעשות. לדוגמה, מצוות נטילת לולב בחג הסוכות, צריך לקחת ארבעת המינים ולטול אותם, לאכול בסוכה, צריך לבוא ולעשות את המצווה הזו, זה נקרא מצוות עשה. במצוות לא תעשה, נשים חייבות כמו בגברים, אין הבדל, זה מצוות לא תעשה, אז נשים חייבות בהם. לדוגמה, לא לאכול ביום כיפור, אף אחד לא אוכל ביום כיפור, אבל לגבי מצוות עשה מסוימות, חכמים פטרו לנו אותם, חכמים פטרו את הנשים מסיבות מסוימות. נשים יותר עסוקות, יש להם הרבה יותר מה לעשות, הם לא כמו גברים. אז מפה אנחנו עוברים להגדרה של מה זה שהזמן גרמה. שהזמן גרמה זה אומר מצוות עשה שהזמן גרם להם שתבוא. זאת אומרת שזה מצווה שהיא תלויה בזמן, שהזמן הוא גורם למצווה, זה חלק מהמצווה. לדוגמה, אף אחד לא נוטל לולב בחנוכה, נוטלים אותו רק בזמן של סוכות, וגם כן חנוכיה לצורך העניין, חנוכיה אנחנו מדליקים רק בחנוכה, לא מדליקים אותם בזמן אחר. ממילא אנשים פטורות ממצוות לולב, כי זה מצוות עשה שהזמן גרמה. וכמובן שיש בזה כל מיני חילוקים במצוות מסוימות, אבל זה הדין באופן כללי. נשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה. לפי זה, היינו אומרים שאולי היינו צריכים בכלל לפטור אותם מהדלקת נרות חנוכה, כי זה מצוות עשה שהיא קשורה בזמן. לא מדליקים נרות חנוכה בפורים, מדליקים אותה דווקא בחנוכה, וזה מצווה שזה בקום ועשה. צריך לקום ולהדליק נרות חנוכה, והיא תלויה בזמן, היא שייכת רק לימי החנוכה. אבל רבותינו אמרו שאנשים חייבות בנרות חנוכה, למרות שזה מצוות עשה שהזמן גרמה, היות כשתקנו להדליק נרות חנוכה לכל עם ישראל, התקנה הייתה על מנת לפרסם את הנס שנעשה לאבותינו בימות החנוכה, והיות וגם נשים היו חלק מאותו הנס, לכן הם לא יצאו מאותה התקנה, וגם הם מחויבות, כמו בפורים לקרוא מגילה, גם בחנוכה להדליק נרות חנוכה, גם הם היו חלק מהנס. ויש אומרים אפילו שהנס בחנוכה נעשה על ידי יהודית, על ידי אישה. אז בכלל, בפורים זה נעשה על ידי אסתר. ובפסח, בזכות נשים צדקניות, נגאלנו, בזכות נשים צדקניות, אנחנו עתידים להיגאל. אז למרות שזה מצוות עשה שהזמן גרמה, היות ונשים היו חלק מהנס, הן מחויבות במצווה הזאת. אז הן מחויבות להדליק נרות חנוכה. לפי זה, לכאורה, מה היינו אומרים? הרי הלל בחנוכה, גם כן, מי תיקן אותו? רבותינו הקדושים. למה? כדי לפרסם את נס חנוכה. למה קוראים הלל? שבח, הודה, הניסים שעשה לנו הקדוש ברוך הוא, להגיד תודה רבה. ואז אנחנו נחשוב להגיד, והיות ואותם נשים הם היו באותו הנס, בנס חנוכה, והם חויבו להדליק נרות חנוכה, אז אולי נגיד להם גם לקרוא את ההלל. נגיד להם לקרוא את ההלל בברכה כל החנוכה. אבל רבנו הרמב״ם כתב שאנשים פטורות מאמירת ההלל בחנוכה. והעריכו בדין הזה גם הפוסקים, והרב עובדיה, הוא הסביר את הדברים למה. למה דווקא נשים פטורות, הן חייבות בהדלקת נרות חנוכה, ומצד שני, הן פטורות מהלל. אז אומר הרב עובדיה בחזון עובדיה, שאף על פי שאנשים היו באותו הנס של חנוכה, מכל מקום, לא מצאו רבותינו לחייב אותם באמירת ההלל. למה? כי יש חילוק גדול בין הדלקת נרות חנוכה, שזה עניין של פרסום הנס, ופרסום גדול לעיני כל העוברים והשבים, כולם רואים יש נרות חנוכה דולקים, יש פה פרסום הנס, וכשרואים את הנרות חנוכה דולקים, רואים פרסום הנס, ורואים וזוכרים מה נעשה לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה, זה מצווה. לכן במצווה הזאת, נכון לחייב גם את הנשים היקרות במצווה היקרה הזאת, במצוות הדלקת נרות חנוכה, מה שאין כן מצוות תהלל בחג החנוכה, אין פה פרסום הנס, זה מצווה שבין האדם לבין קונו, בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא, לא שייך בזה פרסום הנס כל כך כמו בנרות חנוכה. אומרים תודה רבה והכל, אבל זה לא שייך בזה פרסום הנס כמו בנרות חנוכה. לכן לא רצו רבותינו לשנות את הדין של אמירת ההלל בימי החנוכה, מדין ההלל בשאר הימים הטובים, וכמו בשאר ימים טובים אחרים נשים פטורות מאמירת ההלל, אז גם פה פטרו את הנשים מהמצווה הזאת של אמירת ההלל בברכה בחג החנוכה. לכן, לסיכום, מן הדין הנשים פטורות ממצוות אמירת הלל ביום חג החנוכה, ונשים צדקניות שאומרות הלל לאחר התפילה בימי החנוכה, תבוא עליהם ברכת הטוב. מצוין, תגידו, גם האור לציון כותב, שיגידו אנשים את ההלל בחג החנוכה, ויגידו אפילו הלל מלא, אבל כמובן בלי ברכה. ירצו להגיד, יכולות, מותר להם על פי, לא חייבות. רוצות להגיד, תגידו, תבוא עליכם ברכת הטוב, אבל
אנחנו אומרים את ההלל הזה בלי ברכה. לכן הלכה למעשה, נשים פטורות מלהגיד הלל בחג החנוכה, ואם הן רוצות להגיד הלל, להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, מה זה הלל? זה מזמורי תהילים. רוצים לקרוא מזמורי תהילים? אין שום בעיה, תגידו, תגידו כמו שאור לציון אומר, אפילו תגידו אותה בצורה מלאה, אבל בלי ברכה.